בוקר טוב ותודה רבה. השקופית הזו מראה את האוטליין של ההרצאה שלי, אני לא אעבור את כל הסעיפים ואני גם לא בטוח שאני אספיק לעבור על כולם, אבל זה פשוט לתת לכם איזשהו מושג על הביולוגיה, יותר על הביולוגיה וקצת על הפיזיולוגיה של שריר הלב. אין פה שום דבר שרלוונטי לגיידליינס, להפך, זה ההפך מהגיידליינס, ועל החשיבות של הדברים האלה אפשר להתווכח, אני חושב שזה חשוב. אז בואו נתחיל בשאלות לשם אוריינטציה. מה אחוז המיוציטים מתאי שריר הלב, מהמיוקרד? אני חושב שזה 10%, לא צריך להתבייש, אתם יכולים להרים את היד. אני חושב שזה 30%, אני חושב שזה 60%, ואני חושב שזה 90%. אוקיי. בסוף החלק שלי, אני מקווה שתוכלו לענות על השאלות האלה. התא השכיח ביותר בלב, מי חושב שזה תא אנדותל? מי חושב שזה קרדיומיוציט? מי חושב שזה פיברובלסט? ומי חושב שזה שריר חלק? תאי שריר הלב מתחילים למות אחרי איסקמיה או היפוקסיה של, מי חושב שזה 20 שניות? מי חושב שזה 20 דקות? מי חושב שזה שעתיים? ומי חושב שזה 6 שעות? אוקיי, אז בואו נדבר על ההרכב של המיוקרד. יש לזה חשיבות במחקר ובטיפולים העתידניים, בתכנון של טיפולים עתידניים לריפוי מחלות של שריר הלב, אולי קצת פחות בקליניקה היומיומית שלכם. הדוגמה הישנה חושבת שהציעה שרוב תאי שריר הלב הם פיברובלסטים, כן? משהו כמו שני שליש, מיוציטים הם בערך שליש, והמיעוט זה תאי אנדותל, שריר חלק, תאים של מערכת החיסון. זאת היא הדוגמה שהייתה מפוצה עד לפני שנתיים שלוש. השקופית הזו מסכמת כמה עבודות שעשו מאמץ כדי להעריך את התפלגות התאים השונים בשריר הלב, בעכבר, חולדה ובן אדם. אלה העבודות האחרונות, והם התמקדו בעכבר ועשו שם שימוש בטכנולוגיות יותר מודרניות, בעיקר של flow cytometry. והמסקנה של העבודות האלה הייתה שלפחות בעכבר התא הכי שכיח בשריר הלב הוא, בניגוד למה שחשבו, זה אלם תאי אנדותל. זאת אומרת, כמעט שני שליש מהתאים בשריר הלב, לפחות של עכבר, הם תאי אנדותל. חשבו שזה פיברובלסטים, אבל לא. הקרדיומיוציטים עצמם הם באמת משהו בסדר גודל של פחות רבע או שליש בכל הסטאדי שנעשו, גם בעכבר, גם בחולדה, גם בבני אדם, כך שהקרדיומיוציטים, למרות שהווליום שלהם הוא הכי גבוה, הוא גבוה בערך פי 25 מזה של תאי אנדותל או של פיברובלסט, זה תא מאוד גדול, מבחינת המספר שלהם הם בסביבות רבע ושליש מהתאים בלב. ויש לזה חשיבות, בעיקר בטיפולים עתידניים של הנדסת רקמות או סל תרפי. זאת אומרת, אם אנשים שרוצים לתקן או להחליף את שריר הלב, אתה צריך לקחת בחשבון שלא מספיק לשתול שם רק קרדיומיוציטים, אלא צריך להכניס שם גם תאי אנדותל ופיברובלסטים. והמודעות לעניין הזה כמעט ולא הייתה עד לפני מספר שנים. עכשיו, הנושא הזה הוא לא סגור, אגב, כפי שאתם תראו, במיוחד בבני אדם. יש שוני בין העבודות השונות, תסתכלו פה למשל על עבודות שנעשו בבני אדם, אז פחות או יותר כל העבודות מעריכות שקרדיומיוציטים הם בערך כשליש, לעבודה הזו מראה שאפילו הרבה פחות. אבל מי התא השכיח ביותר, האם זה תאי אנדותל או האם זה פיברובלסטים פה בכחול, על זה בשריר הלב של האדם אין עדיין הסכמה, אנחנו לא סגורים לגמרי אם התא השכיח הוא פיברובלסט או תא אנדותל. בכל מקרה, בעכבר, שהוא אמצעי שימושי ונפוץ למחקר, פחות או יותר על זה כבר יש הסכמה, בייחוד באמצעים המודרניים, התא השכיח ביותר הוא תא אנדותל, כ-45%, אני יכול להגיד לכם מניסיוני שזה גם הרושם שלי, בניגוד למה שחשבו בעבר על
שפיברובלסטים השכיחים ביותר, פיברובלסטים הם רק 11% ומיוציטים הם בסביבות שליש מהתאים. בואו נדבר קצת על תאי שריר הלב, הקרדיומיוציטים והמבנה שלהם, הסרקומר. אז אתם רואים לפניכם כאן את הסרקומר, ואני לא ארחיב יותר מדי על המבנה הקלאסי שלו. יש לנו את ראשי המיוזין, יש לנו את האקטין, יש לנו את הטיטין, מכירים את הטיטין? מולקולה חשובה שעוד נחזור אליה גם בנורמל פיזיולוגי וגם במחלות. מה התפקיד של הטיטין? סליחה? לא שומע. לאגן? יותר מזה, מה? נכון, הוא שומר, חשוב מאוד לאלסטיות של התא, הוא למעשה הקפיץ שברגע שהסרקומר מתכווץ, הוא עוזר לו לחזור למצב הרפואי הטבעי שלו. אז יש לו חשיבות עצומה גם בקיבוע של הסרקומרים וגם באלסטיות שלהם. וזאת סכמה שאני בטוח שמוכרת לחלק מכם, של ההתכווצות של הקרדיומיוצית. איך קוראים לה המבנה הזה פה, לראש הזה? ככה בגדול, מה זה נקרא? טרופונין, אקטין, מיוזין? מה? לא שומע. זה המיוזין, כן. זה המיוזין שהוא זה שבעצם אחראי להתכווצות הסרקומר. איך קוראים לשרשראות האלה, הכדורים האלה, הזהובים? אקטין, נכון מאוד. מה זה הכדור הזה שנדבק פה לראש המיוזין ומתפרק? סליחה? ATP, נכון, ATP חשוב מאוד, גם לתהליך, נותן אנרגיה, חשוב מאוד, אין לתהליך ההתכווצות ואין לתהליך ההרפיה. למה הוא יותר חשוב, להתכווצות או להרפיה? להרפיה, נכון. בקליניקה הדבר הראשון שאתם רואים כשמאגרי ה-ATP יורדים באיסקמיה, אתם רואים הפרעה בדיאסטולה, הפרעה ברלקסציה. אז זה בגדול הסכמה של התכווצות הסרקומר, והבוטם ליין שזה מערכת לא פשוטה שדורשת ATP וחמצן לצורך ההתכווצות ובמיוחד לצורך ההרפיה. עכשיו אני רוצה לדבר איתכם על ההתכווצות של שריר הלב ואיזשהו אבנורמליות או משהו, מה שנקרא gap in knowledge עד לא מזמן לגבי הנושא הזה של ההתכווצות. החדר השמאלי הנורמלי, שהוא מתכווץ, הוא מפיק ejection fraction של 60-65%. הקירות של החדר השמאלי הם בעצם עושים תהליך של התאבות, הם לא מתכווצים. בסיסטולה, כמו שאתם רואים פה בתמונת ה-MRI, מה שקורה, הם לא מתכווצים. כשמשהו מתכווץ הוא נהיה יותר קטן, להפך, התיאור הנכון זה התאבות. אנחנו מדברים, התכווצות החדר השמאלי, ככה קוראים לזה, ירידה בהתכווצות. זה לא מדויק, יש לנו עיבוי של הדפנות החדר השמאלי, זה מה שקורה. והם מתאבים, כן, בערך ב-35%. אגב, איך באקו אתם מודדים התאבות? הרי ejection fraction, זה לא התאבות, זה מקטע פליטה של החדר השמאלי, אבל באקו, זה היה מפה מאוד פופולרי, היו מסתכלים על זה. סליחה? איך קוראים להתאבות באקו? איזה פרמטר זה? נכון. הפרקשן שורטנינג הוא מקביל לפרמטר הזה של ההתאבות. עכשיו, הפרדוקס הוא שאם אתם מסתכלים על סרקומר הבודד בשריר הלב הבוגר, כאן אתם יכולים לראות אותו, כשהוא מתכווץ, הוא בעצם מתכווץ רק ב-15%, אתם רואים, הוא בקושי מתכווץ, והוא מתאבא במשהו כמו 8%, תסתכלו עליו, הוא בקושי מתאבא. אז איך הסרקומר הבודד, או כל הסרקומרים האלה ביחד, מפיקים ejection fraction של 65%? זה דבר שלא היה ברור עד לשנים האחרונות שנכנסו בהן טכנולוגיות חדשות, ובמיוחד הטכנולוגיה הזו שנקראת Diffusion Tensor Cardiac MRI, שזה בקיצור מאפשר לנו דימות יותר טוב ויותר מדויק של מבנה החדר השמאלי. אז מה שקורה בחדר השמאלי, הסיבים הם מאורגנים בצורה ספירלית, בצורה של הליקס, והחדר השמאלי שהוא מתכווץ, הוא לא מתכווץ ככה בצורה פשטנית, אלא הוא מתכווץ בצורה של סחיטה, בצורה ספירלית כזו. עכשיו, זה עוד פעם,
אני לא יודע מה החשיבות של זה לחיי היומיום שלכם ביחידה או בחדר מיון, אבל לכל האנשים שמתעסקים עם tissue engineering וסל תרפי, זה מאוד מאוד חשוב המבנה הזה. כדי לחכות את המבנה המסובך הזה, זה לא פשוט בכלל. ולדחוף סתם תאים לתוך הצלקת או לשים איזשהו פאץ' על הצלקת, זה נאיבי להאמין שזה יוכל לשחזר את המבנה הלא פשוט הזה של שריר הלב. אז מה יש לנו פה מעבר למבנה הספירלי הזה של הסיבים? יש לנו, אם תסתכלו פה, אתם רואים את מבנה הסיבים הספירלי, והם מהאנדוקרד ועד לאפיקרד בנויים משכבות של מה שנקרא שיטלט, של מין גלילים כאלה. כל גליל כזה מורכב בין 5 ל-10 קרדיומיוציטים בעובי, ואתם רואים זה האנדוקרד, זה האפיקרד, והם בנויים בצורה כזאת גם כן ספירלית, הם לא מקבילים אחד לשני, ככה הם נראים בדיאסטולה. אתם רואים, בניגוד, הם לכאורה נראים מחובצים, אבל ככה נראה שריר הלב עם כל הסיבים האלה בדיאסטולה, הוא בעצם רפוי. ומה שקורה בסיסטולה, כשהקיר של החדר השמאלי מתאבא, הסיבים האלה פשוט, השיטלט האלה, משנים את הקונפיגורציה שלהם. אתם רואים את הזווית כאן, את הוקטור כאן, והם מגדילים את הזווית שלהם, את הוקטור לכאן, וכל המבנה הזה של החדר השמאלי מתאבא. ואם להסתכל על זה בצורה קצת יותר פשטנית, אז זה דומה למה שנקרא ה-lazy tongue הזה, ה-device הזה למראות, כמו שרואים בחדרי מלון. אתם רואים? זאתי הדיאסטולה, זאת הסיסטולה. זה מה שמאפשר לדפנות של החדר השמאלי להתאבות בצורה כל כך מרשימה. וככה זה נראה שוב במבנה שעליו דיברנו. אתם רואים את השיטלט האלה, משנים את הזווית שלהם, תסתכלו על הוקטור כאן, הוא משנה את הזווית שלו, וזה מאפשר לקירות החדר השמאלי להתאבות, וזה מה שיוצר את מה שאתם מכנים התכווצות. אבל למעשה, ההתכווצות הזאת היא הולכת בעצם בצורה של התאבות. המשמעות של זה, אמרתי, היא בעיקר למי שמתכנן טיפולים ללב, ומה שברור זה עוזר לנו להבין גם מה שקורה בקרדיומיופתיות. המבנה הזה של השיטלט האלה והשינוי וקטור מאוד מאוד חשוב. כל פגם בתאחיזה בין השיטלט האלה, פגיעה באקסטרסלולר מטריקס שמחזיק אותם, יכול לגרום לפגם גם בסיסטולה וגם בדיאסטולה של החדר השמאלי, וזה מה שרואים בחלק מהמקרים של דילייטד קרדיומיופתי. בואו נדבר עכשיו על המספר של הקרדיומיוציטים בלב ועל הרניואל שלהם. כמה קרדיומיוציטים יש בחדר השמאלי הבוגר? בערך. בחולה לחדר מיון, אתם רוצים לדעת אם חסרים לו מיוציטים, אם קרה לו משהו, אז אתם צריכים לדעת כמה היו לו. כמה בערך מיוציטים יש? אוקיי. באוטם שריר הלב, כמה מיוציטים מאבדים? באוטם קדמי גדול, כמה מיוציטים מאבדים? סליחה? לא שומע. לא, אני לא מדבר באחוזים, אני מדבר במספרים. כמה מיוציטים מאבדים באוטם קדמי נרחב? אוקיי, בואו נדבר על המיוציטים בלב. אגב, התשובה בשקופיות. קודם כל, הייתה מחלוקת מאוד גדולה, האם הלב הוא איבר שיכול להתחדש, האם הוא יכול להצמיח מיוציטים מחדש, או לחילופין אנחנו נולדים עם מספר מסוים של מיוציטים וחיים איתם לאורך כל החיים. זה נשמע, זאת הייתה הדוגמה הקלאסית, נולדים עם מספר מסוים של מיוציטים ואנחנו חיים איתם כל החיים, וזה נשמע קצת לא סביר, כי מה זאת אומרת, אני נולד עם, לא יודע, מספר מסוים, לא יודע, סתם, מיליון מיוציטים, ומה, אני לא מאבד מיוציטים בדרך, הם לא מתחדשים. השקופית הזו מתארת ניסוי שנעשה לפני כמה שנים של קבוצה משוודיה, ניסוי קלאסי ופנטסטי שנתן תשובה לפחות חלקית לנושא הזה של התחדשות מיוציטים בלב. האם המספר שלהם משתנה, האם יש אפשרות להתחדשות. הם עשו את זה בהתבסס על השינויים ברדיואקטיביות באטמוספירה של כדור הארץ.
הם מדדו פשוט את ריכוזי C14 הוא סוג של איזוטופ, הפחמן הנורמלי הוא C כמה? מה? אתם רחוקים מאוד בבית ספר התיכון, אבל חשבתי לומדים את זה גם בכימיה באוניברסיטה, בבית ספר רפואה, לא משנה, הפחמן הנורמלי הוא C12, בעקבות הניסיונות בפצצות אטום בשנות ה-60, הייתה עלייה דרמטית באטמוספירה בריכוז ה-C14. עכשיו ה-C14 הזה נמצא באטמוספירה, הוא נכנס לצמחים בפוטוסינתזה, את הצמחים האלה אוכלים בני אדם ובעלי חיים שגם אותם אוכלים בני אדם, לפחות אלה שלא צמחונים, וה-C14 הזה נכנס בריכוז מסוים לתוך הגוף. עכשיו ה-C14 עובר אינקורפרציה ל-DNA שנמצא בתהליכי חלוקה של התא, זאת אומרת ל-DNA, לסליל סגור, הוא לא יכול לעבור אינקורפרציה, אבל ברגע שהגדיל הזה נפתח והתא מתחלק ומיוצר DNA חדש, ה-C14 הזה נכנס לתוך ה-DNA החדש, וכך אפשר להעריך מתי נולד התא החדש. פשוט אפשר, כך אפשר לתארך את גיל הולדת התא. קורלציה לעקומה הזאת. יודעים מתי הבן אדם נולד, כי פה אתם רואים יש שתי נקודות, וכך אפשר להעריך את גיל התאים. הטכנולוגיה הזו התחילה בתיארוך של תאי הפנקריאס, ואותה קבוצה עברה עם זה מהר מאוד ללב, וזאת טכנולוגיה מאוד מאוד משמעותית, היא לא לגמרי מדויקת, כפי שתראו בהמשך, אבל היא שפכה הרבה אור על המחלוקת הזו, האם תאי הלב מתחדשים. אז מה שהחבר'ה האלה באיזו סדרה של מאמרים בסיינס וסל הראו, א', שתאים פה בשחור, שהם תאים מזנחימליים, שזה סוג של פיברובלסטים, יש עלייה גדולה במספר שלהם לאורך החיים עד בערך גיל 30, ולאחר מכן ירידה איטית. זאת אומרת, המספר שלהם גדול. המזנחים האלה זה סוג של פיברובלסטים. התאי אנדותל גם כן, יש עלייה בערך עד גיל 30-40 במספר שלהם, ולאחר מכן הם יורדים. תאי הקרדיומיוציטים, תאי שריר הלב, נשארים פחות או יותר במספר קבוע לאורך כל החיים. לאורך כל החיים. זאת אומרת, אין פה עלייה או ירידה במספר שלהם. ואם מסתכלים על העקומה הזאת, שלפי ה-14 הם הרי יכלו לקבוע מתי נולדו התאים, על התחדשות של תאים, אז תסתכלו כאן בירוק, אלה תאי אנדותל, אז אתם רואים יש פה התחדשות עצומה בעשור, פחות או יותר בחמש שנים הראשונות, ולאחר מכן התא ניכרת. לגבי המזנקים, על גם כן, יש בעשור הראשון התחדשות, תאים חדשים שנכנסים ללב ולאחר מכן פלטו. לגבי הקרדיומיוציטים, אז גם כן, בשנה הראשונה בערך יש איזושהי התחדשות משמעותית, ולאחר מכן התחדשות כמעט אפסית. וזאת אומרת, בגדול, לשריר הלב אין יכולת משמעותית לחדש את התאים שלו, בייחוד בגילים המבוגרים. למעשה, עד גיל 50, בקצב איטי אנחנו מחליפים בערך 50% מהמיוציטים שלנו. אבל מגיל 50 ומעלה, שזה הגיל של החולים שלנו, של רוב החולים, ההתחדשות של המיוציטים היא אפסית. אגב, מה הממוצע של חולי עוטף שריר הלב בישראל? שמגיע לטיפול נמרץ, כן, הרי לטיפול נמרץ מקבלים את הצעירים ואת היפים, אז מה הממוצע שלהם? מה? לא משנה. בקיצור, דווקא החולים המבוגרים שלנו, היכולת שלהם להתחדשות של המיוציטים היא אפסית, בטח במצב של נזק, וזה הסיבה שכשמתים לנו מיוציטים בסיטואציה של עוטם שריר הלב, מה שאנחנו מקבלים זה צלקת. אנחנו לא מקבלים התחדשות של המיוקר. וזה אחד האתגרים הגדולים במחקר, כבר 20 שנה, איך לחדש את המיוציטים. אתה רוצה לשאול משהו? כן, הגרף שלך פה מראה שאחרי עשור ראשונים, כאילו, האנואל רגנרציה, כאילו, הולך. אתה מסתכל על הגרף התחתון או? כן, נכון. אתה אמרת שעד גיל 50 אנחנו מחליפים יוציטים כל הזמן. במצטבר, כן, במצטבר. נכון, זה בערך 0.5% בשנים הראשונות. סליחה? אבל אחרי עשור ראשונים בכלל? לא, לא, יש. זה פשוט הקנה מידה פה כזה, תראה, המקסימום של הסקאלה הוא 80, אז אני אראה לך שכמעט כלום, אבל זה לא כלום. זאת אומרת,
בממוצע בערך של אחוז בשנה עד גיל 50, בשנה הראשונה זה יותר גבוה, בממוצע אנחנו עד גיל 50 מחליפים 50% מהמיוציטים שלנו וזהו, אחר כך זה אפסי לגמרי. ואז כשחס ושלום קורה נזק לשריר הלב, שום דבר, אין התחדשות, הריפלייסמנט הוא באמצעות פיברוזיס. מה המקור של המיוציטים החדשים האלה? זה גם כן סיפור, שהיה שנוי במחלוקת שנים רבות והובהר פחות או יותר, והאמת היא, חשבנו שהובהר, הוא לא הובהר. מה יש לנו? מה יכול לחדש את התאים? כי בכל זאת אמרנו בשנים הראשונות 50% מהמיוציטים בכל זאת מתחדשים. מה המקור של זה? אחד, זה יכול להיות סטם סלס. סטם סלס אלה תאים מיוחדים שיש להם יכולת להתחדש כל הזמן. הם תאים במצב של אנדיפרנציאציה, תיאורטית יש להם יכולת להתמיין לכל אחד מסוגי התאים בגוף שלנו. כמה סוגי תאים יש בגוף? בגדול, מבחן אמריקאי, 20, 200, 2000 או 20,000. כמה סוגי תאים יש בגוף? מה הכי קרוב? מה? לא. סביבות 220 למיטב ידיעתנו היום. הכל צריך להיות צנוע. בנושאים האלה צריך להיות צנוע. חבל שהגיידליינס שלכם לא כל כך צנועים ולוקחים את עצמם ברצינות, הרי משתנים כל כמה שנים. אבל לא משנה. בנושא של מחקר וההבנה שלנו על התהליכים האלה כדאי להיות מאוד צנוע. כי מה שקדוש, מה שקדוש היום, כמו למשל שישריר הלב אין לו יכולת התחדשות, כבר לא לגמרי נכון היום. בכל מקרה, תאי גזע הם מולטיפוטנטית, תיאורטית יש להם יכולת להתמיין לכל אחד מה-220 סוגי תאים בגוף, יש להם יכולת לחדש את עצמם. התא הקלאסי, תאי הגזע האמבריונליים שנמצאים בעובר, ב-inner cell mass, ומהם מתפתחים כל סוגי התאים בגוף. ישנם גם תאי גזע בבוגרים, ברקמות בוגרות, ההגדרה שלהם היא הרבה יותר שנויה במחלוקת. הם בדרך כלל משמשים למנטננס, הם לא בונים רקמות חדשות אלא מחליפים תא שמת. מת איזה נוירון, אנחנו מקווים שתא גזע כזה יחליף אותו. חשבו שמת איזשהו קרדיומיוציט, התאי גזע האלה מחליפים אותם. אז המחשבה שהייתה זה שיש תאי גזע בלב, resident cardiac stem cells, או תאי גזע שמגיעים ממקומות אחרים כמו הבונרו, והם מחליפים את התאים שמתו. האבא של התיאוריה הזו זה פיירו אנברסה, פתולוג, היה בניו יורק, אחר כך בהרווארד, עשה קריירה לא נורמלית, והוא האמין שיש תאי סיקית בלב. הוא היה אדיקטד לסיקית הזה, שזה בעצם מרקר שהוא בדרך כלל נלקח בעצם מעכברים. לא בדיוק מתאים לבני אדם, רוב העבודות שלו היו באמת על עכברים, הוא עבר גם לבני אדם. והוא הראה תמונות, ככה נראים תאי הגזע הסיקית שלו בלב. אתם רואים את התמונה הזו, אלה תמונות שבדרך כלל כל מי שמסתכל במיקרוסקופ לא רואה אותם. אתם רואים פה לפי הצבעים שאין תמונות כאלה, זאת אומרת היו לו תמונות יוצאות מן הכלל. והוא היה אבא של הנושא הזה של תאי גזע. הוא פרסם את המאמרים, כל המאמרים שלו, אגב לא הכל, אבל אלה מאמרים של Nature, של Science ושל New England Journal of Medicine. בעקבותיהם התחילו לטפל בחולים, בחולי לב, בבון מרו, בהזרקות של בון מרו. עשרות אלפי חולים בכל העולם קיבלו את זה במסגרת מחקר או במסגרת קליניקה או לא מחקר. Cardiac stem cells התחילו clinical trials בחולים, כן? הוא שלט באמריקן הארט ובספרות של הרג'נרטיב מדיסין בקרדיולוגיה ב-20 שנה האחרונות, שלט בהם ללא מצרים. הבעיה שלפני 3 שנים, הסתבר שהמאמרים שלו הם, איך נקרא לזה, הם לא לגמרי וליד, ועשו ריטרקשן לפחות ל-31 מאמרים שלו. הבעיה הייתה בקיצור, הבעיה העיקרית הייתה שכנראה שיפו את התוצאות שם, ולא אגיד פיבריקו, אבל שינו את התוצאות. היו תמונות שפורסמו פעמיים, היו מספרים ששינו אותם, וכל השערוריה הזו, אגב, זה הרווארד, זה האוניברסיטה הכי המובילה בעולם, כן, איך קובעים איזו אוניברסיטה מובילה? אחד הדברים זה מחקר, הדבר הכי חשוב זה מחקר ופרסומים. הפרסומים שלו, זה אמרתי לכם, Nature, New England, מקומות כאלה, 31 פרסומים הרווארד עשו להם ריטרקשן,
הבן אדם הזה קיבל בקריירה שלו 50 מיליון דולר מה-NIH. חלק מהכסף הרווארד נאלץ להחזיר להם. בקיצור, הסיפור הזה נתן מכה מאוד מאוד קשה, אחד, לתיאוריה של הקרדיאק סטם סלס, ודבר שני, נתן מכה מאוד קשה לכל הקונספט הזה של הסל תרפי. אתה יודע, אתם יודעים שאנשים הזריקו תאים מכל הסוגים לכל מיני חולים, ובהתחלה כמו בבגדי המלך החדשים דיווחו על תוצאות נפלאות. ככל שזה נהיה יותר מסודר, הסתבר שזה לא כל כך עובד. אז כל השערוריה הזו נתנה מכה מאוד קשה לכל הקונספט של רג'נרטיב מדיסין בקרדיולוגיה, למרות אגב שלדעתי אישית זה לא סגור, כי הנושא לא סגור, כי אנברסה היה לו אדיקציה למרקר הזה סיקיט, שזה מרקר של עכברים, ובאמת גם עשו עבודות והראו שהסיקיט סלס האלה הם מתמיינים לקרדיומיוציטים, כמו שהוא טען. הם לא סטם סלס שהופכים לקרדיומיוציטים. אז למרות השערוריה הזו והנזק שהיא גרמה, הנושא הזה עדיין לגמרי לא סגור. התיאוריה האלטרנטיבית להתחדשות תאים בלב זה מה שנקרא דה-דיפרנציאציה. זאת אומרת, קרדיומיוציט בוגר ומסודר, עובר דה-דיפרנציאציה, עובר למצב עוברי, עובר למצב שהוא יותר פרימיטיבי, מה שמאפשר לו יכולת להתחלק, ולאחר מכן ליצור קרדיומיוציטים. עכשיו, התיאוריה הזו היא יותר פופולרית היום כדי להסביר את מספר הקרדיומיוציטים שמתחלקים, היא עדיין מאוד בעייתית, כי אגב, דה-דיפרנציאציה של קרדיומיוציטים תוארה כבר לפני הרבה מאוד שנים בלבבות עם הייברנטינג מיוקרדיום. יודעים מה זה הייברנטינג מיוקרדיום? יודעים מה זה? אני מקווה שעד סוף הארבעה ימים האלה תדעו מה זה. אתם רציניים? אתם יודעים או לא יודעים מה זה הייברנטינג מיוקרדיום? אתם יודעים מה זה סטנט מיוקרדיום? הדברים יותר חשובים אפילו. מה זה הייברנטינג מיוקרדיום? סליחה? נכון, ואיך מאבחנים את זה? במיפוי וייביליטי? מה יראו במיפוי וייביליטי? הייברנטינג מיוקרדיום פר הגדרה הוא וייבל. הוא וייבל פר הגדרה. הוא וייבל פר הגדרה. מה? אז הוא וייבל. אוקיי, אז מה עושה אותו הייברנטינג? נכון, הוא היפוקינטי. הוא היפוקינטי, הוא אקינטי. מה? ומה ההוכחה שהוא הייברנטינג? איך מוכיחים שהוא הייברנטינג? יש יותר מאפשרות אחת. מה? מתי? סליחה? רבסקולריזציה זה הגולד סטנדרט. ככה תיארו את זה, ככה מצאו את זה. מצאו את זה שחולים שהלכו לניתוח, אז לא היה אקו, היו ונטריקולוגרפיות. הקרדיולוגים אמרו, את הקיר האחורי, אל תשים שם מעקף, למה זה, הוא לא זז. אבל הכירורגים, האהבה שלהם זה לשים מעקפים, אז היו שמים מעקפים, ופתאום בוונטריקולוגרפיה, מדברים על 30-40 שנה, יש שיפור בהתכווצות. כך גילו את התופעה הזו של הייברנטינג מיוקרדיום. אז אחד זה רבסקולריזציה, אבל זה קצת מסובך. מה עוד? מה אנחנו עושים בקליניקה כדי לאבחן הייברנטינג מיוקרדיום? נכון, low dose. כי high dose יגרום לאיסקמיה. אז הייברנטינג מיוקרדיום זה באמת תוצאה, כן, של המיוקרד הישן. מבחינה מטבולית הוא מאוזן, אגב, כדי, הוא היפוקינטי וויאבילי. מה ההבדל בינו ובין סטנט מיוקרדיום? לא, סטנט מיוקרדיום זה גם פר הגדרה, שניהם זה מיוקרד וייבילי, ושניהם בסופו של דבר, אחד עם רווסקולריזציה, אחד עם הזמן, איתו שישו. גם אם תיתן לסטנט מיוקרדיום דובוטמין, הוא ישתפר. איך אתה מבדיל בין סטנט מיוקרדיום להייברנטינג מיוקרדיום? בגדול. מה ההבדל ביניהם? לא שומע. נכון מאוד, זה ההבדל, הפרפוזיה. בהייברנטינג יש עצירות משמעותית ש... מפריעה להספקת לפרפוזיה, ולכן המיוקר מגיע לאיזשהו שיווי משקל של היפוקינזיה, לכאורה מתאים את עצמו. בסטנט מיוקר היום זה אחרי פרפוזיה, רואים זה אחרי אוטם, אחרי וסקולריזציה, הפרפוזיה תקינה. אז זה ההבדל ביניהם, בגדול. אוקיי, אז דה דיפרנציאציה תיארו בזמנו בהייברנטינג מיוקר היום, מיוקר הוא לא איסקמי, כי מטובולית הוא מאוזן, ובגלל זה המיוציטים לא מתים שם.
אבל אם משאירים הייברנטיק מיוקרדיום יותר מדי זמן, המיוציטים יתחילו למות, ותואר שמה תהליכים של דה דיפרנציאציה כבר לפני 30 שנה, ויכול להיות שזה היה חלק מאולי מאמץ של חלוקה של מיוציטים, או מי שתיאר את זה במקור, שפר, טען שאם אתה לא מביא לרבע סקולריזציה בהקדם, המיוציטים שעברו דה דיפרנציאציה פשוט עוברים אפופטוזיס ומתים. אז הדה דיפרנציאציה הזו קיימת לפחות בעכברים, וכאן אתם יכולים לראות מיוציטים כאלה, בייחוד נאונטליים, שעוברים חלוקה, הסרקומרים הולכים לפריפריה, מקבלים צורה פרימיטיבית והם מתחלקים ויוצרים מיוציטים חדשים. אז זאת היא דוגמה שהיא היום מאוד מאוד פופולרית בנושא הרגנרציה, וככה מנסים להסביר בכל זאת את האחוז הקטן של התחדשות התאים בלב. אני חושב שהנושא הזה הוא לגמרי לא סגור. חלק גדול מהדאטה שלנו על הביולוגיה של שריר הלב הוא בא מעכברים, הוא בא מחולדות, וזה ממש לא דומה למה שקורה בבני אדם, אז אנחנו צריכים להיות מאוד צנועים בהבנה שלנו. רציתי לציין עוד תופעה שקיימת בקרדיומיוציטים ויכולה להפריע לכל העסק האלה שבודקים התחדשות וחלוקה של גרעינים. במיוציטים תיתכן תופעה של חלוקה של הגרעין, אבל בלי התחלקות התא. המיוציט הוא תא גדול ומסובך עם כל הסרקומרים, ראיתם? והחלוקה שלו היא לא פשוטה, צריך לעבור דה דיפרנציאציה אם זה קורה. והרבה פעמים, בייחוד במצבי לחץ, יש חלוקה של הגרעינים. יש לנו מיוציטים עם שני גרעינים או עם כמות כפולה של DNA. זה תהליכים שאנחנו רואים אותם, וזה חלוקה של גרעינים, שזה אמצעי מאוד פופולרי במחקר להראות חלוקה של תאים, היא לא בהכרח רלוונטית למיוציטים, כי מיוציט יכול לחלק את הגרעין ועדיין זה יישאר בתא אחד. אוקיי, בוא נדבר קצת על מחלות. אוטם שריר הלב. מה קורה באוטם שריר הלב? באוטם שריר הלב יש שני תהליכים בגדול לריפוי רקמה. אחד זה הרגנרציה, שזה התחדשות של הרקמה, זאת אומרת צמיחה מחדש של הרקמה, פרנכימה חדשה. זה קורה בלב? לא. בשום סיטואציה? אני אגיד לכם איפה זה קורה. זה קורה בנאונטלים, גם בעכבר וגם בבני אדם, מסתבר ש... או בעוברים, מסתבר שלעוברים או לעכברים או בני אדם, בני יום, יומיים, יש יכולת רגנרציה. נגרם נזק והשריר צומח מחדש. היכולת רגנרציה הזו, הופעה של תאים חדשים, נעלמת בשבוע הראשון לחיים. למה? אנחנו לא לגמרי סגורים על זה. אז רגנרציה זה דבר שקיים בעוברים או נאונטלים, נעלם מיד, לא קיים בבן אדם הבוגר. מה שקיים בבן אדם הבוגר זה ויפר, או מה שאנחנו רואים, יצירה של צלקת, שלמזלנו מחליפה את הרקמה שנהרסה, אחרת החדר השמאלי היה מתפרק לגמרי והבן אדם היה מת. התהליך הזה של הדלקת ויצירת הצלקת, הריפר, הוא התהליך שמציל את החולים שעוברים מאוטם שריר הלב. בתהליך הזה של ריפוי אוטם שריר הלב, יש תפקיד עצום לדלקת, תפקיד חשוב מאוד לדלקת, ותפקיד חשוב מאוד ליצירת רקמת גירעון, ולאחר מכן פיברוזיס. אתם רואים פה בסכמה הזאת את התהליכים השונים בשעות, בימים ובחודשים. אז אמרתי בהתחלה זה דלקת חדה. איזה תא מגיע ראשון במקרה של אוטם שריר הלב? סליחה? איזה תא דלקת מגיע ראשון? נויטרופילים, כן, נכון. ויש שם דלקת משמעותית. לאחר מכן יש את הנושא, כמו בפצע, של יצירת רקמת הגירון, שזה התשתית ליצירת הצלקת, הרבה אנגיוג'נזיס. התא הדומיננטי והחשוב שם הוא המיופיברובלסט. שמיופיברובלסט זה בעצם פיברובלסט שעבר אקטיבציה, יש בו כמות גדולה של אקטין שמאפשרת לו יכולת להתכווץ ולנדוד, והמיופיברובלסט הזה מפריש המון ציטוקינים, חלבונים, הורמונים וגם MMPs, אנזימים שנדבר עליהם, ויש לו תהליך מאוד מאוד חשוב ביצירת הצלקת. ולאחר מכן יש את התהליך הכרוני של פיברוזיס ויצירת הצלקת, בניית האקסטרצלולר מטריקס והקולגן.
מה מפעיל את המערכת החיסונית? מה מפעיל את המערכת החיסונית ברגע שיש אוטם שריר הלב, נקרוזיס של תאים? מתוך התאים המתים משתחררים כל מיני חלבונים או מולקולות שלא נמצאים בסירקולציה במצב תקין. אתם בדרך כלל רגילים למדוד את הטרופונים, ואנחנו מדברים על DAMP, Damage Associated Molecular Patterns, שאלה מולקולות שמשתחררות מהתא הנקרוטי ופועלות על רצפטורים של תאים במערכת החיסון. לא רק מהמיוציטים הנקרוטיים הם משתחררים, הם משתחררים גם מהאקסטרצלולר מטריקס שנהרס. מהאקסטרצלולר מטריקס שנהרס, משתחררים משם חלקים של אלרונב, פרגמנטים של פיברונקטין, וגם להם יש רצפטורים במערכת החיסון, והם אלה שמשפילים את הקסקדה הזו החיסונית, ומגייסים לאזור הנזק את מערכת החיסון, שכמו שאמרנו זה דבר חשוב מאוד בתחילת תהליך הריפוי. זאת סכמה של מערכת החיסון, אני לא חושב שזה חשוב לקריירה שלכם, יש את ה-Innate Immunity, יש את ה-Adaptive Immunity, יש פה את האלמנטים השונים, אני אתרכז בתא אחד שלדעתי יש לו תפקיד מרכזי בנושא הזה, זה עוד סכמה שמראה את התאים השונים ואת המרכזיות של המיופיברובלס והאינטראקציה עם תאי מערכת החיסון, אבל אני רוצה לדבר על תא שיש לו חשיבות גדולה וזה המקרופג. יש מודעות מאוד גדולה לתפקיד המקרופגים באוטם שריר הלב בשנים האחרונות. התאים האלה אחראים לפגוציטוזיס, לסילוק התאים המתים מאזור הנזק באוטם שריר הלב. אם יש איזשהו דפקט בכל אחד מהתהליכים האלה, יש בעיה ביצירת הצלקת וברימודלינג תקין של החדר השמאלי. אז הפגוציטוזיס הוא הכרחי לתחילת תהליך הריפוי ויצירת הצלקת. אם אין פגוציטוזיס, יש בעיה. מכירים עוד איזה מחלה קרדיו-וסקולרית שיש בה דפקט בפגוציטוזיס? אתרוסקלרוזיס, מכירים? אפרוציטוזיס, מכירים את המינוח הזה? אפרוציטוזיס? אפרוציטוזיס זה הפרעה בסילוק תאים מתים ותאים אפופטוטיים. באתרוסקלרוזיס שהיא מחלה דלקתית, אתם יודעים, זו מחלה דלקתית כרונית, יש שם בעיה עם הדלקת, היא uncontrolled, אבל היא מחלה דלקתית כרונית, ואחד הבעיות שהדלקת הזו לא עוברת רזולושן, זה שיש שם דפקט בפגוציטוזיס של תאים מתים. יש תאים מתים באתרוסקלרוזיס? נקרוטיקור וכל זה, שמעתם? מושמע מוכר? אוקיי, אז יש שם, באתרוסקלרוזיס ישנו גם כן דפקט. בעיה בדפקט, בעיה בריפוי וברזולושן. אנגיוג'נזיס, חלק חשוב מהריפוי, המקרופגים מפרישים המון ציטוקינים אנגיוגנים ו-MMPs שחשובים ליצירת כלי דם ולתהליך הריפוי, הגעה של תאים נוספים ויצירת הצלקת. פיברוזיס, המקרופגים מבקרים את תהליך הפיברוזיס, אין את ההתחלה שלו ואין את הסיום שלו על ידי הפרשת ציטוקינים שפועלים על המיופיברובלסטים, ומבקרים את יצירת הקולגן, או לחילופין את הפרשה של MMPs, מטריקס מטלופרוטינזות שמפרקים קולגן. אימון מודוליישן, הם משפיעים על מערכת החיסון כולה, מבקרים את התפקיד של תאים אחרים במערכת החיסון, ובסופו של דבר הם גם מפרישים ציטוקינים שהם פרו-סורווייבל, שעוזרים גם לסורווייבל של קרדיומיוציטים בגבול האוטם, ולכן בגדול המקרופג הוא תא חשוב בתהליכי הריפוי שהוא יכול גם להפעיל את הדלק, לבקר את הדלקת, גם לבקר את הפיברוזיס, אבל הוא גם אחראי לתהליך הרזולושן, לתהליך הריפוי. והיום בנושא המקרופגים באוטם שריר הלב מבחינים בגדול בשתי אוכלוסיות של מקרופגים, יש יותר ויש ויכוח על הקלסיפיקציה הזו, אבל בגדול בימים הראשונים, שלושה ימים הראשונים של האוטם, מגיעים מקרופגים פרו-אינפלמטוריים שנקראים M1, שהם עוזרים להרוג את התאים שנמצאים שם עדיין בכזה שלב שלא ברור אם הם נקרוטים, אפופטוטים או עומדים לחיות, הם עוזרים בפגוציטוזיס שלהם ובסילוק שלהם משם, לפרק את הרקמה הנקרוטית ולפנות אותה. אחרי שלושה ימים מופיעים הם מקרופגים שמכונים M2, שהם אנטי-אינפלמטוריים פרגדרה, והם
פרו-רפרטיבי, מה שנקרא. הם מפרישים המון ציטוקינים אנגיוגנים, אבל גם ציטוקינים פרו-פיברוטיים ואנטי-אינפלמטוריים. אז מצד אחד הם עוזרים לסיים את הדלקת, ומצד שני הם עוזרים לבנות את הצלקת, ומשפיעים על המיופיברולסטים, והמצד השלישי הם גם אחראים לפיברוזיס, ברגע שהם, הפעילות שלהם היא אנקונטרול. אז יש לנו את המקרופגים ה-M1, שהם הפרו-אינפלמטוריים, יש לנו את ה-M2, שהם האנטי-אינפלמטוריים והפרו-פיברוטיים, ובסופו של דבר אנחנו מקבלים צלקת טובה, זה הצלקת עם איזושהי אופטימיזציה מסוימת, אנחנו לא מקבלים רגנרציה בשריר הלב, שזה החלום שלנו. את זה אמרתי לכם, השקופית הזו לקוחה מאיזשהו ניסוי על LVAD, המסר שאני רוצה להעביר לכם זה שה-M2, האנטי-אינפלמטוריים הם גם הפרו-פיברוטיים, הם פועלים על המיופיברובלסטים ואחראים לפיברוזיס. ה-M1, הפרו-אינפלמטוריים, אלה שהופיעים מוקדם, הם מפרישים MMPs, מטריקס מטלופרוטינזות, שמפרקות את הקולגן, ויש להם תפקיד חשוב מאוד ברימודלינג, באנגיוג'נזיס, שאחרי אותו שריר הלב. אוקיי. אני בפיגור מטורף בזמן שלי, אז בואו אני אדלג ואעביר לכם כמה מסרים שבזמן שנשאר לי בפחות מ-10 דקות. האמת היא שמגיע לי יותר, אבל לא משנה, אני אנצל את זה. מה? לא שומע. לא, מגיע לי שעה ואני אדבר עד השעה 10, אל תדאג, יהיה לך זמן. בקיצור, הנושא של הדלקת. הנושא של הדלקת באחריות המשריר הלב עורר עניין רב. המחשבה, ראו שאיפה שיש אוטם גדול יש הרבה דלקת, איפה שיש אוטם קטן יש מעט דלקת, והגיעו למסקנה שהדלקת הזו היא מזיקה. לא הבינו שהיא חלק מהריפוי. דיברו אז גם על רפרפיוז'ן אינג'ורי, מכירים את הקונספט הזה? אתה פותח את העורק, יש שטף של תאי דלקת שעם אוקסיג'ן פרי רדיקלס וציטוקינים דלקתיים, וזה מחריף את הנזק. אז נעשו כמה ניסיונות במאמץ לעכב את תהליך הדלקת כדי לשפר את הריפוי אחרי אוטם שריר הלב. אז זאת היא עבודה שנעשה במעבדה מאוד יוקרתית, במעבדה של ברנבלד בבוסטון לפני, אתם יכולים לראות, 73-45 שנה, ושם נתנו סטרואידים, האנטי אינפלמטורי האולטימטיבי, לכלבים עם אוטם שריר הלב, ואחרי 6 שעות הלכו ובדקו את גודל האוטם, וראו שזה הוריד את גודל האוטם. זאת אומרת, 6 שעות בכלבים, האוטם קטן, והעבודה הזו בכלבים הובילה לניסוי בבני אדם שבו חולים אחרי אוטם שריר הלב, תקעו להם סטרואידים במשך שבוע, שבועיים, סולומדרול, כדי לעכב את הדלקת ולשפר את האוטקאם שלהם. והתוצאות היו קטסטרופליות, זאת אומרת, הניסוי הזה הופסק לפני הזמן, כי התמותה בקבוצת הטיפול, אלה שקיבלו סולומדרול, הייתה הרבה הרבה יותר גבוהה. ממה מתו החולים האלה? כן, גולגול רפצ'ר. התהליך היצירת הצלקת והריפוי היה דפוק אצלם, כי עיכבו את התהליך הדלקתי, עיכבו את פעולת המקרופגים, והייתה שם תמותה עצומה מרפצ'ר, וזה הביא למודעות לחשיבות של תהליכי הדלקת וכמה מסוכן לנסות לשנות אותם בתהליך הזה של אוטם שריר הלב. מעניין הוא שברנוולד שם את השם שלו על המאמר הראשון שפורסם בעיתון חשוב, JCI, ועל המאמר השני, על הקטסטרופה הזו בבני אדם, הוא השאיר את החברים שלו, סובול ומרוקו וכל השאר, כדי להיות חתומים. אז אגב, נדמה שגם פיטר ליבי, מכירים את פיטר ליבי? אין כן, אתה מכיר את פיטר ליבי? אז אני חושב שהוא גם כן על המאמר הקליני. אוקיי. אני עכשיו אעביר לכם את המסרים העיקריים בזמן שנותר לי. אנחנו מדברים הרבה על הקרדיומיוציטים, היחידה המתכווצת, אבל ישנה חשיבות גם במבנה של אוטם שריר הלב וגם בריפוי הלב בנושא של ה... Thank you.
שהמבנה הזה יתחדש, זה הדבר הכי נאיבי שיכול להיות. זו משימה מאוד מאוד קשה, וצריך להבין את התהליכים האלה לפני שמתכננים כל מיני טיפולים עתידניים וגרדיוזיים. התהליך הזה של ההרס של האקסטרה צלולר מטריקס מלווה בתהליך של מה שנקרא רימודלינג של שריר הלב, שהאופייני לו זה הגדלה של החדר השמאלי. בזמנו גם היינו רואים, היום כמעט ולא רואים את זה בעידן הרפרפוזיה והתרופות והטיפול המהיר באוטם שריר הלב, בטח בישראל, לא רואים תהליכים שנקראו expansion של האוטם, שהאוטם גדל ונעשה דק יותר. זה בעיקר היינו רואים כשלא הייתה רפרפוזיה, שהאוטם נשאר חסום. התהליכים האלה הם סופר נדירים היום, רק בחולים שמגיעים מאוד מאוחר או חולים מוזנחים, אנחנו לא רואים אותם. בכל מקרה, יש להם חשיבות לתהליכים הרימודלינג האלה. העקומות האלה לקוחות ממאמר קלאסי של הרווי ווייט בעידן הטרומבוליזיס, והמסר שלהם הוא שככל שהסיסטוליק ווליום גדל, גדול יותר אחרי אוטם שריר הלב, כן, הסורווייבל הוא נמוך יותר. זאת אומרת, חולים עם סיסטוליק ווליום גדול מ-130 ml, שזה כבר לא רואים כמעט היום, אחרי אוטם שריר הלב, האוטקאם שלהם יותר גרוע, הכי גרוע, והפרמטר הזה, לפחות אז, היה הרבה יותר פרוגנוסטי, משמעותית, סטטיסטית, בהשוואה ל-ejection fraction. כן, אנחנו בקליניקה משתמשים ב-ejection fraction, כי זה פשוט נוח למדוד ונוח לקבל. אבל המדד הסיסטולי של החדר השמאלי אחרי אוטם, הוא מדד פרוגנוסטי חזק יותר. את הסרמה הזו שהיא מצוינת, יש בברנוולד, אתם רואים את הרפרנס, אז אני לא אדבר עליה יותר מדי. המסר ממנה שתהליך הרימודלינג הוא תהליך של מה שנקרא של vicious cycle, של מעגל כזה, שחייבים לעצור אותו באיזשהו שלב כדי למנוע את התהליך הזו שבו יש נזק, מתחילה רימודלינג והגדלה של החדר השמאלי, יש הגדלה בעומס, יש הגדלה בסטרץ', הפעלה של תאים נוספים, היפרטרופיה, פיברוזיס, כל זה מגדיל את העומס המטבולי ומגדיל את הדלקת ומגדיל את הפעילות של ה-MMPs, וזה תורם עוד ועוד לרימודלינג. יש לנו תרופות בקליניקה לנסות להאיט את התהליך הזה. איזה תרופות אתם משתמשים בקליניקה כדי להאיט את תהליך הרימודלינג? סליחה? בטא בלוקר, נכון, מה עוד? ACE inhibitors, קלאסי, נכון. זה עובד כנראה בשלבים המוקדמים. יש עוד דברים? אלדקטון גם, או אנטיפיברוטי יחסי, ARBs. זאת אומרת, יש לנו אמצעים פחות או יותר להאט את תהליך הרימודלינג ולהתערב בו. אם כי הטיפול, כמובן, הכי טוב למנוע את הרימודלינג הזה, זה רפרפוזיה מוקדמת. אני ארוץ קצת על החומר. תהליך הרימודלינג הוא, כמו שאמרתי, הוא תהליך אקטיבי והמשכי. זה לא תהליך שקורה אחרי אוטם שריר הלב, גובע לאט לאט. זה תהליך שקבוע כל הזמן ומביא בסופו של דבר לרימודלינג הגדול ולאי ספיקת הלב. הוא מאופיין, התא המרכזי, אמרתי לכם, המיופיברובלסט, שמפריש ציטוקינים שגורמים לפרוליפרציה של עוד מיופיברובלסטים ועוד פיברובלסטים שתורמים לתהליך הפיברוזיס, מייצרים קולגן וגורמים לפיברוזיס. הם מפרישים ציטוקינים וחומקינים שמגייסים עוד תאי דלקת שמגיעים לרקמת שריר הלב ושומרים על תהליך הדלקת. הם מפרישים מטריקס מטלופרוטאינזות, שזה תאים שמפרקים את הקולגן וגורמים לדילטציה של החדר השמאלי. זאת אומרת, מפרקים את הסקפולד, את הרשת של החדר השמאלי וגורמים לדילטציה. אז אלה הדברים שמאפיינים את זה. בנוסף, מופרשים פרוטוגליקנים מהמיופיברובלסטים, שזה עוד מטריקס שנמצא בין התאים ובאזור האוטם ועוזר לחזק את הסקאפולד בתהליך הרימודלינג. אז יש לכם פה שקופית שמראה את האינטראקציה בין התאים השונים בתהליך הזה של הרימודלינג והתפתחות אי ספיקת לב. איזה תא חסר פה? אז חסר פה תא אחד מאוד חשוב, מעניין, בכל הסכמות האלה חסר תא אחד מאוד חשוב. סליחה? אין הרבה אפשרויות, דיברנו על התאים שיש בלב. אנדוטל, נכון. משום מה עד לאחרונה התעלמו ממנו, וזה תא חשוב, אז אני אקפוץ אליו במהירות. אני רוצה להראות לכם עוד דבר,
שהוא לקח מאוד חשוב לחיים, לא לבחינה המטופשת הזו, שאגב היא קלה, תסמכו עליי. לא שראיתי אותה, אבל זה, היא בטוח יותר קלה ממה שהיה בזמני, ששלב ב' היה בעל פה. ואז היו כאלה שהיו הולכים לאיכילוב, ששם היה לניאדו, שהיה לו מוטו בחיים, שמי שהתקבל לקרדיולוגיה ועשה קרדיולוגיה ועשה שלב א', אסור לו להיקשר. זאת אומרת, כל מי שניגש לאיכילוב היה זהו, ולחילופין היו כאלה שכמוני שנבחנו בהדסה, שאני לא רוצה לציין שמות, אבל היו שם אנשים, לא משנה. שזה היה, אנשים היו נשלחים מהבחינה ישר לטיפול נמרץ שם. אוקיי. בקיצור, איך הגענו לזה? רציתי להעביר לכם מסר נוסף שלא כל מה שאנחנו חושבים, אני רוצה לדבר קצת על ה-NMPs, לא כל מה שאנחנו חושבים שהוא נכון, בפיזיולוגיה מתורגם לקליניקה. כי ההבנה של תהליכים פיזיולוגיים, מבחינת evidence-based medicine, איזה קלאס זה? אתם בגלל הבחינה המטופשת הזאת צריכים ללמוד את הגיידליינס ואת האבידנס ואת הקלסיפיקציה. אז אני אעזור לכם. ההבנה של פיזיולוגיה, דאטה של פיזיולוגיה של מנגנון, זה האחרון באבידנס. זאת אומרת, זה לא, אתה לא אומר בגלל שבאכבר שהכנו אותו ביוגורט הייתה קטנה באוטם, ניתן לחולים יוגורט. זה לא אבידנס. האבידנס זה randomized control trial, גדול וטוב, double blind. ההבנה של פיזיולוגיה, תבוא לשבת שם בינתיים. אבל שלא יראו אותך, כי הבן אדם שיושב שם מאוד עצבני. בקיצור, MMPs. MMPs, הראיתי לכם, יש להם תפקיד מאוד חשוב בדילטציה, ברימודלינג, הם טארגט לטיפול בהמון מחלות, כולל רימודלינג של הלב. בעוד איזה מחלות יש MMPs פעילים מאוד? מה, אתם חזק פוקוס בקרדיולוגיה. מכירים עוד מחלה ש-MMPs פועלים בה? אני אגיד לכם, בכל תהליך דלקתי MMPs פועלים, מה? אוטואימוני מצוין, בדיוק, תהליכים דלקתיים, רומטואיד ארתרייטיס, סרטן, MMPs חזקים, בכל תהליך דלקתי יש MMPs. עכשיו, היו טונה של עבודות על עיכוב של MMPs ובעכברים, ועכברים טרנסגנים בלי MMPs, שאתה מעכב MMPs, אתה מונע אוטו משריר הלב, והיה לי סטודנט לרפואה שבא לעשות עבודת גמר, ונתתי לו לעשות עבודה בחולדות לעכב את ה-MMPs עם דוקסיציקלין, אנטיביוטיקה שמעכב את MMPs, וגם ניסו אותה בבני אדם. נתתי לו לעשות עבודה כזו, והסתבר שלא רק שזה לא מעכב רימודלינג, אלא זה אפילו מפחית את עושה את הרימודלינג יותר קשה, מונע אנגיוג'נס, ובקיצור, לא יוצא בכלל טוב. שלחנו את זה לעיתון, התחלנו לשלוח את זה לעיתונים, קיבלנו אלבונות, חרפות וגידופים, אז הייתי יותר צעיר, הייתי בחור יותר רגיש. בקיצור, אלבונות היומיים שאנחנו לא יודעים לעבוד, אנחנו לא יודעים מה שאנחנו עושים, אנחנו לא מכירים, שזה אגב יכול להיות נכון, אבל לא רצו לקבל את העבודה שלנו לשום מקום, כי באמת כל העבודות הראו חד משמעי, reproducibility של 100%, עיכוב MMPs, מונע רימודלינג ומודלים של אוטו משריר הלב. והעבודה שלנו התקבלה בסוף לעיתון מסוג ג' ד' רק אחרי שנעשתה עבודה בבני אדם, חברת פייזר, חברת וייזר, אני לא יודע אם היא תומכת בכנס הזה, אבל תומכת. אוקיי, חברת וייזר לקרה MMP איניביטור כזה לחולים אחרי אוטם קדמי גדול, ואוטקאם, כן, הכותרת של המאמר הזה בג'אק היא כדי לא לצייר את הקוראים, מה שנקרא. אבל כשהם פרסמו את המידע באפסוט, בכנס, העיכוב הזה של MMPs החמיר את הרימודלינג והעלה בצורה לא משמעותית את התמותה בחולים האלה, והסטאדי הזה הופסק לפני הזמן. זאת אומרת, MMPs, העיכוב שלהם, העיכוב הרחב שלהם לא מנע את הרימודלינג בבני אדם, כי MMPs מאוד מאוד חשובים לתהליך האנגיוג'נזיס, לשחרור של סטמסל, לתהליכי הריפוי. ולכן חלק גדול מהתהליכים האלה שאנחנו מבינים אותם אולי בתיאוריה, במעבדה, כשאנחנו מנסים להביא אותם לקליניקה, יכולים להיגמר בקטסטרופה, ולכן צריך מאוד להיזהר עם המחשבה שלנו, אנחנו לא מבינים הכל, בטח לא מה שקורה במעבדה, שלוקחים עכברים בריאים, מסתכלים על פרמטר אחד, החולים שלנו הם לא כאלה. החולים שלנו יש להם מחלות נוספות ובעיות נוספות. אוקיי, אז בזמן שנשאר לנו, וזה לא הרבה, אני רוצה לדבר על דבר אחד חשוב שהוא קרוב לליבי, וזה heart failure and preserved ejection fraction, שזה מחלה שצריכה לעניין אתכם, זה נקרא unmet need, מחלה שאין לה טיפול ספציפי היום, היא מאופיינת בחלק מהפרמטרים שדיברתי עליהם, היפרטרופיה ופיברוזיס של המיוקרד,
מחלה קשה, אמרתי, אין לה טיפול, והאוטקאם של החולים האלו בגדול הוא כמו של חולים עם heart failure, עם reduced ejection fraction. עכשיו, בשנים האחרונות אנחנו מבינים, חושבים שאנחנו מבינים, עוד פעם, כדאי להיות צנוע, שבמחלה הזו משחק תפקיד מרכזי, משחקים תפקיד מרכזי תאי האנדותל. זאת אומרת, יש לנו את הגורמי סיכון שראינו אותם, יש לנו את הגורמי סיכון שקשורים בהפפף, והם כולם ביחד יוצרים מצב דלקתי. בסירקולציה יש לנו תאי דלקת וציטוקינים שפועלים על תאי האנדותל. תאי האנדותל, הציטוקינים האלה גורמים לאקטיבציה, תאי האנדותל האלה הם מתחילים לייצר רוס, מצב של אוקסידטיב סטרס, אוקסיג'ן פרי רדיקלס. האוקסיג'ן פרי רדיקלס האלה עושים שני דברים לא טובים. א', הם גורמים לאקספרשן של אדיז'ן מולקולס על תאי האנדותל ומגייסים עוד תאי דלקת שנכנסים לשריר הלב ויוצרים מצב של דלקת. ודבר נוסף, הם פועלים על המיוציטים עצמם, למשל על הטיטין עצמו, הם מונעים את הפוספורילציה של הטיטין, שזה תהליך אסנשל לתהליך הרלקסציה, לאלסטיות של המיוצית. זוכרים את הטיטין מהשקופיות הראשונות? מה שקורה בהפפף, חלק מהתהליכים, זה פגיעה בטיטין, בפוספורילציה של הטיטין, וירידה ברלקסציה של שריר הלב, גם בגלל פיברוזיס והיפרטרופיה, וגם בגלל פגיעה אינטריניסטית במיוציטים עצמם. אז אני אדלק פה על כמה דברים חשובים. לא הספקתי לדבר על אפיקרדיאל פט, אין על זה שום דבר בברנואל, התפלאתי, זה היום מאוד אופנתי. למה קשור אפיקרדיאל פט? בן אדם, אתם עושים MRI, יש לו הרבה אפיקרדיאל פט, למה זה קשור? האפיקרדיאל פט הזו בגדול זה רקמה פרקרינית, מפרישה המון ציטוקינים דלקתיים. זה קשור לאטריאל פיברילשן, זה נושא חם מאוד, הם גורמים פיברוזיס בעליות, הם קשורים להפפף, הם גורמים פיברוזיס בלב, זה נושא מעניין, בברנואל אין לזה כמעט כלום, וזה נושא חם מאוד יחסית בקרדיולוגיה. אוקיי, אז מה אחוז המיוציטים בלב? התשובה הנכונה היא 30%. מה התא השכיח ביותר בלב? לא בטוח, זה נכון, לא יודעים. בעכבר, כנראה שאנחנו יודעים שזה תא אנדותל, בבני אדם אנחנו לא סגורים, הנושא הזה לגמרי לא סגור. תאי שריר הלב מתחילים למות אחרי איסקמיה של כמה? כמה? 20 דקות, זאת היא התשובה הנכונה למיטב ידיעתנו היום, וכדאי בכל מה שאנחנו חושבים שאנחנו מבינים, כדאי לנו להיות מאוד צנועים. אז לסיכום, ראיתם שהקרדיומיוציטים במיוקרד זה בעצם חלק מאיזושהי נבחרת, מאיזושהי קבוצה שהם עובדים עם התאים האחרים. התאים שהם לא קרדיומיוציטים, הפיברובלסטים, המיופיברובלסטים, תאי אנדותל, יש להם תפקיד חשוב מאוד בפיזיולוגיה הנורמלית והלא נורמלית, ונושא שמתחמם מאוד מאוד, עוד פעם, במיוקרד, לא בטרש טורקים, זה הנושא של מערכת החיסון של הדלקת, נושא שנהיה שוב יותר ויותר חם. אוקיי, שאלות?